רבי, יאללה. רויטל ציון, בת 41, קרוספיט ירושלים אולימפוס. בואו נראה שהסטנדרטים עובדים בבולבול. אוקיי, בואי קחי את החרא הזה, בואי מהצד השני. מפה. מה? אנחנו מתחילים באפס. מהרצפה תעלי לנויקה. אני צריכה לעלות על הסולם ברמילה? תעלי את הטלפון לנוי. תאומן. נכתבה ליד פה בסולם. כן, סבבה. נוי. תקין. קחי את הטלפון. יאללה, אני לא עוצרת. נויוש עושה לי... נויוש 14 קילו כדור. לא קילו, ליברות, סליחה, 14 ליברות הם ראו. בר מינן. פאונד. תצלמי את המות, את המשקלים. מות 15. 2.5 פלטה. ו5. גם צד שני. 5. למה, מה זה יכול להיות שונה? אני היום כבר יצא לי כן, אני 2.5. גם אני חשק, אבל... צילמת את המות גם? כבד. צילמת 15? יס, מות 15. פלטה 2.5. ופלטת 10, צד שני. פלטת 10. ופלטת 2.5. רגע, עכשיו את שופטת איתה? מה עם כל הזבל שלך פה? למה? אבל זה כאילו לא בזה. תקדמי מפה. יאללה, לכי לפריים. מה זה לא? וזה לא? קישרת את החתירה. כן. כן, קשרה, מקסימום אני זה. תעיפי את החתירה החוצה, תעיפי אותה מהפריים. אנחנו לא צריכים אותה כרגע. איפה המות שאת עושה? איזה בר את עושה? בר! איזה בר את עושה? טוב. תקשיבי, תעיפי את החתירה לעזאזל מפה. תקשיבי, כל הזבל שלך פה. רבי, את התפזרת על הבמות. תשימי תעיפי את החתירה, רגע, תעיפי את החתירה. לא, שימי את ה... כאילו, אוקיי, רואים. אבל הבעיה... רגע, תתקרבי לבר שלך. יופי, תעיפי לעזאזל את החתירה הזאת. את שופטת אותה עכשיו כאילו? כן. ואז את רוצה שאני אשפוט אותך או שהיא תשפוט אותך? אם יהיה יישאר זמן, היא תשפוט אותי. אם לא, אז זה רק תפעילי לנו שעון. לא, רואים את הקופסה, חבל, נוי. תחזירי את זה לזה. זה עדיין משהו. זה לא סופר חוז, סופר קדימה, את לא מעדיפה? איפה הבר? תשתדלי להצמד לבר לצד הזה הקרוב, בסדר? טוב, תגידי לי מתי לפה, נכון. בסדר, רגע. אוקיי, נוי. רגע, אני אשים שירים. תקשיבו, אני מנסה לעשות את זה, אני נחה בטוס. פה אני מנסה לא להוריד את הבר, בהתחלה, בשלושה הראשונים. זאת אומרת לא לפסול לך את הזרות? יאללה, בנות, אתן מדברות יותר מדי, תתחילו. אבל אם יש יותר מדי, לא רק שתשים את כל זה. אז תנסים כאילו לסיים פה ולא להוריד אותו לפני ובכדור צריכה לקחת מעל הפס. יאללה, מתחילים. תגידי לי 3, 2, 1 יאללה, רדי. נוי. לא, שנשמע אותך. רגע, תגבירי אחרי זה. יאללה. תגידי לי מתי את מפעילה את השעון. אני אספור מ3 עד 1 ואחרי 1. יאללה. 3, 2, 1, go. 9, 8, 7, 6, 4, 5,
גו! היא אמרה אל תביאי לנו אוכל. תקשיבי, או שאת מתרכזת ברפים או שאת מתרכזת במספרים. ברפים? אולי עדיף לא. אולי עדיף שלא. יאללה, כנסי, מה? 1, 2, 3, 4, 6. יאללה, נקסט. 7, 8, 9, 10, 12, יופי, היית פה. תשאירי חיים שלי, נחזיר את זה מקסימום. 8, 9, מה? 8. 4. אני עושה לעצמי. יפה. היי, היי, היי. או, ג'אג'ה. יאללה. Let's go! יאללה, תעלי חיים שלי, תעשי שישיות, יאללה. שישיות או שישיות? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
עגולים, יאללה, אחד! לא, זה מה זה? שתיים. כנסי! יאללה, ב-55, כנסי! רבי. אחת. שתיים. כנסי ב-55. כנסי מהר. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא רב, 6. לא. 5. תראי עוד אחד. יאללה, זמן. התחלנו.
אחורה. לא, רק אחורה, בסדר, ככה, זהו. אני כאילו יכלתי לעשן עוד שעות עד שהחרא הזה. את רוצה להוסיף, רבי? כמה זה? 1.25? תקשיבי, תסתומו! לא, לא ליפול. יש לך עוד 5 דקות, נכון? נו, את צריכה זמן לנוח. לא, לא להיעלם, בואי לפה. איפה החרא הזה? איפה את רוצה ללכת? שניות נכנסת. עד שאני לא אומרת לך, יש לי זמן, אני לא עולה, כנסי ב-16. חמאי, תטפל. סתמי את הפה ואת נכנסת עוד. עוד מעט את נכנסת. הוא אומר לי יאללה, 5 נכנסת.
יאללה, תביאי לה את החתירה על הפריים. את אל תצאי, תשארי שם. לאן את הולכת? רגע, חתירה אני צריכה להביא. כן. איפה את עושה חתירה? צריך להרחיק אותה עוד את החתירה. להרחיק את החתירה עוד. אפילו עוד קצת אלכסון, עוד קצת אלכסון לשם. כאילו עוד יותר אלכסון אני רוצה. סבבה. יש לה מקום לעשות ברפיס שם? טוב, יש לך 8 שניות. יש לו מקום לעשות ברפי. רגע, אני אגיד לך לא לגעת. 3, 2, 1, גו! זה סופר, יופי. אלופה! Sorry. אלופה! עוד קצת! עוד 2! מה זה? תני אחד חזק, מה זה? לא! אוקיי, קוסומבו, יאללה, חזק ברפי, יש לך דקה. 2 רגליים באוויר. אפשר אחד, 2 באוויר, אבל... 3 4 5 6 רבע דקה. תני בראש, יאללה. תני בראש, יאללה, תמשיכי. לא. 4, 3, 2. היא לא יכולה לגעת בסדר. יאללה, בואו. איפסת? איפסת חתירה? איפסתי לה.
לכי מפה. לכי מפה. מה זה, מה?
10 שניות! יאללה, תהי בראש ולא לשכוח לחזור! יאללה, לחזור! זהו! זמן! אלופה! איפה היא? איך היה? כיף. היה כיף, אוקיי. הסנאץ'. לא! אני לא רואה, למה הם משתמשים בסוגרים האלה? נראה לי הוקפצתי. חצי. רבע. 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 חצי. חצי. 1.25. 1.5, 2. אוקיי, תוסומו. 2.5, 10 רמות. 15. איפה החרא? זה 15, יאללה. היינו פה, יש לנו פה 43.5, נכון? אותו דבר. לא, מן הסתם זה משקלים שונים. אוקיי, סבבה. אוקיי. באמת? אוקיי. די, שיט, נראה לי הוקפץ כבר, תודה. יאללה, 10. עוד דומות, תודה רבה. ראינו אתכם. ביי ביי. נראה לי. אופק! אופק! אני לא יודעת שמסיימים את החרא.